ואז פרצה מלחמת עולם הראשונה. אבי גויס כמובן. לאבי לא היה שום חשק למות למען הקיסר, אז הוא הצליח להתחמק מהחזית במשך כל 4 שנות המלחמה, בזאת שהוא היה בנקאי מומחה ומפקד הפלוגה השתמש בו בשביל לעשות כל מיני עסקים בנקאיים. ואימא שלי הייתה בעיר, ילדה את אחותי הבכורה. לגמרי סליחה. ילדת אחותי הבכירה לגמרי בהתחלת המלחמה, ואת אחותי השנייה לגמרי בסוף המלחמה. ומכיוון שהיא הייתה אישה צעירה לבדה עם תינוקת, היה קשה, אז היא חזרה לעיירה שבה נולדנו, גם אני וגם אבי, אל הורי אבי. זה לא היה לגמרי מוצלח, מפני שהסבתא שלי הייתה אדוקה. לא יודע מה אדוקה ממש, אבל כשרה, לגמרי כשרה. בשביל אמא שלי זו הייתה בדיחה. אז הסבתא שלי תפסה את האמא שלי, עושה דברים לא כשרים במטבח, שערורייה גדולה. כשנגמרה המלחמה, אמא שלי חזרה לנוף. אמא שלי הייתה עירונית, היא רצתה לחיות בעיר גדולה, עם המולה. והנוף הייתה העיר השנייה או השלישית בגודלה בגרמניה. עיר תעשייתית, מאוד מאוד שקטה, פטריקית, אצילה כזאת, בורגנית אצילה. בקום, העיר שבה נולדתי, העיירה שבה נולדתי, העיירה של כמה אלפי נפשות, ציורית כזאת מהעיירות הגרמניות של ימי הביניים, עם הבתים, עם קורות העץ. והייתה שם כאמור קהילה יהודית של 100 וכמה נפשות, והיה להם בית כנסת ובית ספר